הקדמה לתלמוד עשר ספירות, אות קוף מהם דלת. ותדע שדלת העולמות הנקראים בחוכמת הקבלה, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. בעת שנשתלשלו ויצאו, הנה יצאו זה מזה. בא להסביר לנו את המושג עולם, שאמר לנו בבחינת עולם שנה נפש. אז ראשית אנחנו רואים שהעולמות נקראים בחוכמת הקבלה אביה. קיצור, ראשי תיבות של אצילות בריאה יצירה ועשייה. עוד נתון נותן לנו שהם יצאו זה מזה, בדרך סיבה ותוצאה. הדבר החשוב והיפה הוא שאומר שהם חותם ונחתם. כלומר, שאותם החוקים קיימים בכל העולמות. חוקים שנמצאים בעולם העליון מצויים גם בעולם התחתון ממנו וכן הלאה. רק מה ההבדל ביניהם? צורת ההתפעלות שלהם. צורת ההתפעלות תלויה בחומר שקיים באותו עולם. ככל שאתה בעולם יותר עליון, החומר הוא יותר זך. ככל שאתה נמצא בעולם תחתון יותר, החומר הוא יותר, הוא אחר. למשל, אם ניקח בתוך העולם שלנו כדי להבין את ההבדלים ביניהם, אז אם אתה לוקח למשל H2O, שזה חומר, הוא יכול להיות בצורה של גז, בצורה של נוזל, בצורה של מוצק. כל אחד מהדרכי התפעלות של החוקים החלים עליו יהיה שונה אם אני אשים אותו בתור גז, או בתור נוזל, או בתור מוצק. שזה שלוש צורות של אותו דבר, אבל הוא חומר, אם נאמר, אם נגדיר את ההתפשטות שלו, ככל שהוא יותר מתפשט, אז הוא חומר יותר זך, ככל שהוא יותר צפוף, ולא יכול לתת מעצמו, או לא יכול להתפשט בכלל, אז הוא נקרא מוצק. אז נראה שמוצק, למשל, חלים עליו חוקים, או ההתפעלות של החוק עליו היא שונה לגמרי מאשר ההתפעלות של החוק על גז. לכן, אם יש לי פה קרח בחדר, ואני רוצה שלא יצא החוצה, אני לא צריך לסגור את החלון בשביל זה. אבל אם יש לי עדים ואני לא רוצה שיצא החוצה, אני צריך לסגור את החלון בשביל זה. זאת אומרת, ההתפעלות של החוק, של ההישארות במקום, היא בצורה שונה, חלה בצורה שונה, על העדים לעומת על המוצק. אותו דבר בעולמות. החומרים הם, בזכותם הם שונים בכל העולמות. ככל שהחומר יורד לעולם יותר תחתון, יש לו יותר הרגש של פרטיות וחוסר היכולת להתחבר עם דבר משנה לו. דהיינו לאור, להתחבר לאני משותף. ככל שהחומר הוא יותר זך, כך יש לו את הכוח יותר להתחבר עם שמירה על הפרטיות שלו. אבל החוקים הם אותם חוקים. למשל, הרצון לקבל, בעל מנת לקבל, וכוח המשיכה, דהיינו ההמשכה, זה אותו חוק. קיים גם בעולם אינסוף, קיים גם בעולם שלנו. יש לעתים חוקים שנראים כחוקים מתפתחים בעולמות היותר נמוכים. למשל, צמצום ב' אנחנו רואים שקרה, ששורשו התהווה רק בנקודות דסאג. האם בעולם או בפרצוף הקודם לנקודות דסאג? או עוד יותר מזה, אולי דבר יותר ברור לאנשים, אדם הראשון. אנחנו רואים שאדם הראשון, רק בתחתית עולם האצילות, נברא אדם הראשון. האם לפני אדם הראשון, כשמדברים על גלגלתא, היה שם אדם הראשון? או כשמדברים על אינסוף, היה שם אדם הראשון? התשובה היה גם שם אדם הראשון. רק הוא היה בצורת חומר, נאמר, של מחשבת הבריאה, ולא היה בצורה של חומר, כפי הנתפס, כאדם הראשון, כנשמה. אז הוא היה רק נקודת נשמה. כל הנשמה הזאת הייתה רק נקודה, הייתה חומר שונה, אבל היא הייתה. זאת אומרת שאין חידוש בחומרים, אלא יש את ההשתלשלות של החומרים האלה וההצטרפות שלהם. אבל מה שנברא כרצון לקבל, דהיינו החומרים קיימים. ההליכה של אותו חומר, אותה נקודה של שחרות שהיא נקראת החומר, הנמצאת בתוך האור, היא הולכת ומשתלשלת עם התרחקות האור, עד שהחומר הזה, שהיה כל כך זך, שהיה ממש כמו האור, הלך והתרחק מעצמותו,
ונולדה האפלה, החשכות הזאת שנקרא הרצון לקבל, שמסתיר את כל האור בשל פרטיותו. לכן ככל שהרגישה יותר פרטית זה נקרא צר, שזה נקרא חשכות, שזה הרצון לקבל שהלר והשתלשל בעולמות עד שהגיע למקום הזה שנקרא עולם הזה. והעולם הזה זה העולם החשוך, שהוא מבדיל את עצמו מהאור לגמרי. אז מה זה חותם ונחתם? שבכל העולמות יש את אותם חוקים. אז בשביל מה אני צריך עוד עולמות? סביבת פעולה שונה המתאימה לאותו חומר מצד זכותו. עולם המחשבות שונה מעולם הרגשות. עולם הרגשות שונה מעולם המעשים. עולם המעשים שונה מעולם החומרים לכשעצמם בלי מעשה, וכן הלאה. זאת אומרת שבכל עולם ההתהוות של החוק תהיה שונה. אם אני רוצה לצרף מעשים, שונה לגמרי אם אני רוצה לצרף רגשות, שונה לגמרי אם אני רוצה לצרף מחשבות. לכן, בכל עולם ועולם, אני אתייחס באופן שונה לגמרי. כלומר, אומר לנו, כמו שכל מה שנמצא רשום בחותם, מתגלה בהכרח ויוצא בדבר הנחתם ממנו, לא פחות ולא יותר. כמו חותמת כזאת שלוקחים חותמת ושמים עליה דיו ומחתימים על הנייר, אז מה נחתם בנייר? בדיוק כמו שיש בחותם. כן היה בהשתלשלות העולמות. באופן שכל דלת הבחינות שהם עולם שנה נפש וקיומיהם כנ"ל שהיו בעולם הצילות, יצאו כולם ונחתמו ונתגלו דוגמתם גם בעולם הבריאה. למשל, יש בעולם הצילות עתי כריחן פינה בבימה וזון, אותו דבר יש בעולם הבריאה. יש עתי כדי עולם הבריאה, ריחן פינה עולם הבריאה, אבא ואמא זה עולם הבריאה וזון זה עולם הבריאה. ואם נעבור לעולם היצירה, מה יש? אותו דבר. יש גם שם את עתיק, רחמפין וכן הלאה. ואם נעבור לעולם הזה, יש אותו דבר. שרואים שהם נעתקים מההשגה, יש את רחמפין שהוא בריח התיכון, יש את אבא ואמא, שם המקיימים, הם שם קיימים המוחין, שם מעבירים לזון למקבלי המוחין, וזה כאלה שהם הבן והבת, שבכל מקום כך זה מתקיים. והבן הבת האלה גדלים, עולים לאכל אבא ואמא, גם הם מולידים עוד בנים ובנות, וכן הלאה, וככה העולם מתקיים בעולמות העליונים, אותו דבר בעולמות התחתונים. בשביל מה כל כך הרבה עולמות? אם יש במקום אחד, בשביל מה אתה צריך עוד ועוד? כי החומרים הולכים ומזדקחים יותר ויותר. כי ככל שאני רוצה להתקרב יותר לבורא, צריך לזכח את החומר יותר ויותר. צריך הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. אז מה אני צריך לזכח את החומר? האם צריך להיות לי חומר יותר עדין? התשובה היא שלא את החומר צריך לזכך, אלא צריך לזכך את הצורה שבו. זאת אומרת, ככל שהחומר הוא יותר גס, יותר קשה לי לגרום לחומר הגס הזה להיות מצטרף. ולכן ככל שהחומר יותר גס, זה לא אומר שהוא לא צריך להצטרף, אבל צורת ההצטרפות שלו, התפיסה שלו, תפיסה בו להצטרפות, היא הרבה יותר קשה. לעשות במוצק דרך לשלב אותו עם חומר אחר, צריך כור היתוך קשה מאוד. אבל לצרף דברים מאוד מאוד מופשטים, יותר קל. יותר קל זה לא אומר שלא צריך לצרף גם את עולם עשייה. לכן אדם צריך לקנות מעולם עשייה עד עולם הצילות, רגליו בקרקע וראשו בשמיים, ואת כל הבחינות שבו הוא צריך לצרף. אבל הצד היותר קל לצרף, קודם כל את הדברים הזכים. קודם את ההשכלה שבו, את המחשבות שבו, את הרגשות שבו. לכן הלאה הוא הולך. כשהוא יכול כבר לצרף את התאוות שלו לדבר כללי, זה דבר מאוד קשה, כי זה כבר שייך לגוף הפרטי שלו. לכן שם הרבה פעמים אנחנו יכולים ליפול, בדברים היותר גסים בנו. אבל אם כן מצליחים לקיים אותם כהצטרפות, אז הם עצמם הופכים להיות קדושים מאוד מאוד, אבל אי אפשר להתחיל איתם. אז לכן, הקיום של ההשכלה המצטרפת, או ההשכלה שאותה, בה אני עושה צורה שבה על מנת להשפיע, היא הרבה יותר קלה ונכון להתחיל בה מאשר בחומרים האחרים. אז לכן אמרנו וראינו שיש טעם שהוא נותן לנו
עולמות שונים, כי זה סביבת פעולה. בעולם הצילות, שזה העולם היותר מופשט, שם אני אסדר את המחשבות שלי. אני לא אסדר את המחשבות שלי רק בעולם העשייה, רק מזה שאני אעשה ואני אצפה שאני אבין. אלא צריך ללמוד כדי להבין. בסביבה של לימוד אני אשנה את המחשבות שלי. לא שאני אעשה כל היום ולא יחשוב ולא יבין. אני צריך סביבה מסוימת כדי לשנות דברים שבי, לכן נתנו כל מיני רמות של סביבה. כמו שאנחנו יכולים לחוש בעולם הזה, יש סביבה של לימודים שבין סביבה של עשייה. אותו דבר יש סביבה של הצילות, ויש סביבה של ביאה. וגם בעשייה יש כל מיני מעשים. אז כך השתלשלו העולמות, מעולם לעולם. כן היה בהשתלשלות העולמות באופן שכל דלת הבחינות שהם עשן וקיומיהם כנל, שהיו בעולם הצילות יצאו כולם ונחתמו ונתגלו דוגמתם גם בעולם הבריאה. וכן מעולם הבריאה לעולם היצירה עד לעולם העשייה. באופן שכל ג' הבחינות שבמציאות שלפנינו המכונות עשן, עם כל דרכי קיום, הקיום שלהם, הרוחים לעינינו כאן בעולם הזה, הנה נמשכו ונתגלו כאן מעולם היצירה. זאת אומרת שהעולם הזה הוא מתייחס אליו לעולם העשייה. אלא, עולם הזה זה תחתית עולם העשייה. או מאחורי, אחורי עם זה עולם העשייה. עניין פרטי צריך לדבר גם עליו. ונתגלו כאן מעולם היצירה. והיצירה מן שלמעלה ממנו. מעולם הבריאה וכן הלאה. באופן שמקור כל הפרטים המרובים הללו שלעינינו הם בעולם האצילות, שהוא נקרא עולם החוכמה, מבחינת כולם בחוכמה עשיתם. ולא עוד, אלא אפילו אותם החידושים המתחדשים ובאים היום בעולם הזה, פקסים, מטוסים וכן הלאה, אין דבר חדש. הכל, אם נסתכל, קיים בעולם הצילות גם כן. הנה מוכרח כל חידוש להתגלות מקודם מלמעלה בעולם הצילות. כבר קיים שם. ואם שם הוא לא מתגלה, לא יתגלה גם למטה. משם בא משתלשל ונגלה לנו בעולם הזה, כי אין דילוג מדרגה, הכל בא מאין סוף. זה שאמרו חז"ל, אין לך כל עשב מלמטה, שאין עליו מזל ושוטר מלמעלה. זה היה לנו בחינה שכנגדה בעולם העליון. למה אמר מזל ושוטר? מזל זה בבחינת הכל צפוי. ושוטר זה השגחה המביאה כל פרט למזלו. דיינו למה שכבר צפוי לו. לכן צריך שוטר שיביא אותו למקום הזה. לכן מכה עליו. מכה זה מבחינת דין. מבחינת עדנה. כמעט ראה 65 כמו השם א' ד' ונון וי'. אין שוטר שמכה עליו מלמעלה. ואומר לו גדל. לאן גדל? לשורש שלך. לפי מזלך. מזל זה מלשון מדליו יזלו מים. דליו זה מלשון דל. דל הוא נקרא דל באמונה. רק מכך שאתה רואה שאתה רחוק מאמונה, אז יכולים לזול מים. דהיינו, טיפות המים יכולים לרדת. מים זה נקרא אור אליך. רק מכך שאתה רואה שאתה רחוק מאמונה, ולכן הדלי הוא מחזיק האמונה. ודל הוא מבחינה שאתה דל באמונה. לכן כתוב מדליו יזלו מים. והמזל של האדם תלוי כך רק באמונתו. וזה סוד אין אדם נוקף אצבעו מלמטה עד שמכריזין עליו מלמעלה. זאת אומרת שהכל צריך להתעבוד קודם כל בעולם העליון. ואם אנחנו רוצים לראות מה מישהו עשה, אנחנו יכולים לנסות להתחקות על מעשיו לפי מה שקרה במחשבתו. כאשר אני מסתכל רק על המעשה, ואני לא יודע מאיפה זה התחיל במחשבה, אני מבין את הדבר פחות טוב. ככל שאני מבין אותו במחשבה, אני מבין אותו טוב יותר. לכן אם למשל ילד בא וצועק עליך, או ילד מתנהג לא נכון, הוא שובר משהו בבית, אתה יכול להבין את המעשה, להסתכל, אני ראיתי את המעשה. אתה יכול להתחקות על מאיכן מגיע המעשה. יש איזושהי מחשבה קודמת. אם יש מחשבה קודמת ותתחכה עליה, ודאי תבין טוב יותר את המעשה. עד כדי שלפעמים הסתכלות על המעשה בלבדו יכולה להטעות ולא לראות, לא לתת לנו אפשרות לראות אותו
כחלק מדבר כללי, ונראה אותו רק כפרט, ונתייחס אליו רק כפרט. לכן, ככל שאדם מתפתח ומתקדם, אז הוא יכול לראות יותר את הכלל. ואם לא מבין את הכלל, לא באמת מבין את הפרט. הכלל הוא תורת הסוד. זה אומנם מוסתר, אבל שם צריך לחפש את ההבנה האמיתית שלנו. ולא בחוץ. בחוץ זה הרבה, אחרי הרבה השתלשלות. וזה מאוד מתה בחוץ. למה? כי החוץ קשה להצטרפות לראיית הכלל. ככל שהדבר יותר חיצוני, קשה ממנו לתפוס את הכלל. לכן קשה לראות לפי המעשים את הכלל. אבל אם יודעים מה כוונת האדם, אז יודעים את הכלל. כי אם נראה מישהו חותך מישהו אחר, זה יכול להיות מפרט שהוא מנתח, ויכול להיות מפרט שהוא רוצח. אז איך אני אדע לפי המעשה? לפי כוונתו. אם אני אדע שכוונתו הוא לרפא, אז אני אבין שכל מה שהוא חותך את האדם השני, הוא לטובה ולא לרע. ולכן ההצטרפות שלי של תפיסת האדם הזה, לא תהיה לפי המעשה, אלא תהיה לפי כוונת המעשה. לכן ההצטרפות בכוונה היא הרבה יותר גדולה מההצטרפות במעשה. ולכן עיקר ההצטרפות שלנו תהיה בכוונות ולא במעשים. לכן ההצטרפות היא בתורת הסוד. אם יש הצטרפות במעשים, אז אם יש הצטרפות בכוונות, ממילא גם המעשים הנפרדים, כי הגוף ששם המעשה הוא דבר נפרד, ממילא גם הם מצורפים. כי ההצטרפות של הגופות הוא רק השלכה של הצטרפות הכוונות. לכן העיקר של ההצטרפות צריכה להיות בכוונות ולא במעשים. כל אדם צריך להסתכל באופן הזה. לכן תורת הקבלה שמלמדת אותנו את העולם הנאצל הראשון, דהיינו עולם האצילות, ששם התורה שכל שמותיו של הקדוש ברוך הוא, אותה ראוי ללמוד ובה ראוי להצטרף ואליה צריך לשוף. אז מה אמר לנו באות הזו? סיפר לנו שכל העולמות הם מבחינת חותם ונחתם, והסברנו שכל החוקים הקיימים בעולמות העליונים קיימים גם בעולמות התחתונים, רק דרכי ההתפעלות שונות, מכיוון שהחומרים שונים. עוד הוספנו שההצטרפות של החומרים והיכולת שלנו לראות את הכלל הוא דרך העולמות העליונים דווקא ולא דרך העולמות התחתונים, ולכן צריכים שיהיה לנו כוונה בעולמות העליונים ומעשה בעולמות התחתונים. ואגב כך אמרנו שתורת הקבלה שונה מתורת המעשה, ורק בה אפשר לראות את אהבת השם, ודרך המעשים הסיכוי לראות את אהבת השם קטן מאוד מאוד. לא בדיוק קלטתי את החיבור של המעשים והכוונות, זאת אומרת שצריך את המשפט, מה שאמר הרב במשפט האחרון, צריך כוונה בעולמות העליונים ומעשים בעולמות העליונים. המעשה והכוונה זה כמו ראש וגוף. הגוף הוא הדבר המפריד, והמעשה הוא הדבר המפריד, שאני עושה פעולות. ואני צריך את המעשה. למה אני צריך את המעשה? כי ההרגש שלי בא דרך המעשה. כי השליט של הגוף הוא הלב, ובלב אני מרגיש. מצד שני, אם אני ארגיש רק מצד הגוף, אז אני ארגיש תמיד נפרדות. כי הלב במקום של נפרדות. אבל אם הלב יהיה רק שליח, אז בתור שליח של הכוונה, גם אם המעשה הוא נפרד, יכולה להיות הרגשה של שותפות. של שותפות, של אהבה. לכן אני צריך שהמעשה יהיה רק שליח, ולא יעבוד מצד עצמו. אם הוא יעבוד רק מצד הגוף, אז הוא עובד רק מצד עצמו. ואז הוא ירצה את ההרגש רק של הגוף, והרגש של הגוף הוא אנוכיות, פרטיות. אבל אם הוא יהיה השלכה של ראש, דיינו שמקום שאפשר לעשות כוונה להצטרפות, לאהבה, אז יש צורך בשני הדברים. גם בגוף, כי שם מקום ההרגשה, שם מקום קבלת ההטבה, וגם של כוונה שמצרפת. לכן צריך גם מעשה וגם כוונה. רק כוונה בלי מעשה לא טוב. למה? כי אני אעשה רק כוונה ולא יהיה לי את ההרגש של המעשה. רק הרגש של המעשה בלי כוונה גם לא טוב. כי אז זה יגרום לי רק לנפרדות. וזה לא יגרום לי להיות מצטרף ואוהב את השם. לכן חייב את שתיהם.
איך מתהווה עניין החתימה בחותם ונחתם, ש... זאת אומרת, מבחינת ההופכיות של... מבחינת ההופכיות שלהם, ואיך, מה השלכות של זה בנפש האדם? זה תלוי אם אתה 1.82 מטר. התשובה שלי אליך אומרת שאתה מתעסק במשל הגשמי. חותם ונחתם, לכאורה הם הופכים זה לזה, כמו תמונת מראה, אבל הם גם משקפים את הדבר עצמו. זה מה שבא, זה מה שבא להגיד המשל, שזה אותו דבר. זה לא בא לצייר לי את כל התבנית הזאת שזה אפור וזה אולי עשוי מעץ. רגע, ואל תשאל אותי גם באיזה צבע עשו את החותמת הפעם, או באיזה דיו. לא, לא צריך לקחת את כל הדברים מהמשל. המשל בא לקחת רק את הדבר העיקרי, ואת השאר אתה יכול לזרוק. כשאותם החוקים קיימים בכל העולמות, האם זה יכול להיות שחוקים שקיימים בתחתון לא קיימים בעליון? לא, אין דבר כזה. יש רק חוקים שקיימים בעליון שמתפרטים יותר בעולמות התחתונים. יכול להיות שמה שקיים כנגיד, רק כמשל, כ-48 חוקים בעולם מסוים, בעולם קודם לו זה 24 חוקים, אבל זה 24 חוקים שזה כל אחד מהם יתפצל לשתיים, והשתיים האלה קיימים כשתי חוקים שמהווים את אותו חוק. ולכן זה הכל עניין של התפרטות של אותם חוקים. החוק הראשון לכולם כולל את כל החוקים כולם. ומהו החוק שצריך לקבל בעל מנת להשפיע? כל חוק שיסתור את זה, הוא יצטרך להצטרף לחוקים האחרים כדי להיות שלם. ואם הוא יעמוד רק מצד עצמו, הוא יהיה שקר. לכן גם בחוקים צריך לראות שהחוק לא עומד בפני עצמו כפרט, לא, הוא חייב לכוון את עצמו לכלל. זה שאני נהנה או לא נהנה, זה רק פרט. זה שכשאני קופץ, אני מגיע מהר למטה, ואני צריך למהר את התהליך, זה רק אחד מהחוקים, אני חייב לצרף אותם לחוקים אחרים. לכן, כשאני פועל, אני לא יכול לפעול רק עם חוק אחד. אני צריך לפעול עם הרבה חוקים ביחד. למשל, אני רוצה לעשות ניתוח, ואני חותך את היד. אני אקח סכין אחרי אחד, רגע, אבל יש עוד חוק, שאסור לחתום את האיברים הפנימיים. אקח סכין מספיק חד, אבל אולי, אני לא יודע מה עושים, אבל אולי הוא צריך להיות כזה שחותך רק את האור, אבל לא חודר פנימה. שהוא חד, אבל נעשה לו מעין מקום, דק, איך לעשות, נגיד חד, אבל נעשה לו משטח ויוצא ממנו חדות. קטנה מאוד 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 מאוד. ולא נותן לו לחדור יותר מדי פנימה, ואז אני חותך, ואז אני יכול לחתוך רק את האור, ואני בטוח שהוא לא יחדור פנימה. צד אחד הוא חד מאוד, צד שני יש משהו שחוסם אותו. למה? כי אני חייב לצרף גם עוד חוק נוסף. איזה חוק? שאסור לחתוך איברים פנימיים. אבל לכן אם יש להשתמש רק עם החוק שאני צריך לחתוך כדי להיכנס פנימה, ולא להשתמש עם החוק השני שאסור לחתוך איברים פנימיים, אז השתמשתי רק בחוק אחד. אני חייב את שתי החוקים ביחד. בעולם העליון יכול להיות ששתי החוקים האלה זה דבר אחד. לכן העולמות העליונים זה כללים, העולמות, ובעולמות התחתונים זה יותר פרטים, יש יותר פרטים, כן. אז בעצם בעולמות, בעולם עליון יותר, אז יש פחות התייחסות, יש התייחסות לפחות כללים? ככל שזה יש עולם יותר עליון, אז הוא כלל המכיל יותר פרטים. לכן ככל שעולים לעולמות יותר עליונים, הם יותר רוחניים. מה זה רוחני? כלל המחזיק יותר פרטים. ככל שהכלל הוא יותר נמוך, הוא מחזיק פחות פרטים. לכן ככל שאדם יותר מפותח, הוא... הרמה שבה הוא מתפתח הוא שהוא נהיה יותר רוחני. מה זה יותר רוחני? מחזיק כלל, כלל שמחזיק הרבה פרטים. אבל אם אדם פועל לכאורה משהו שהוא מעבר לעולם הזה, רק בשביל אני הצער שלו, זה הוא לא יכול להיות רוחני. זה לא, זה רוחני לא נכון. הרב יכול לבאר מה זה אשן למשל בעולם הצילות? אשן בעולם הצילות, אשן זה מלשון עולם שנה נפש. עולם
זה המקום של אצילות שמתאר אותו, המילה עולם באצילות, זה העלמה. אין בו העלמה ממש כי הוא נמצא למעלה מפרסה. הסביבת הפעולה שלו זה סביבה של השפעה, כי הוא נמצא למעלה מפרסה. אבל יש חל עליו גם צמצום ב' ולא רק צמצום א', לכן סביבת הפעולה שלו היא סביבה של צמצום ב' בג' קווים, למעלה מפרסה, בבחינת השפעה. זה נקרא עולם. זמן, זה הפרצופים שקיימים בו. עתיק, חנפין, אבא ואמא וזון, שהם מהווים שורשים לכל מה שיקרה אחר כך בעולמות האחרים, והזמן זה כל הפרטים האלה שיש שם. לברת כל הפרטים עכשיו, זה קצת ארוך, אבל אלה עיקרם. ונפש, זה נפש של אדם הראשון שהתאבטה פעם ראשונה בעולם הצילות, אבל היא הייתה גם לפני כן. וזה הנפש של אדם הראשון שהתאבטה בעולם הצילות, שראשה היה בזירנפין, בהתחלה כשהיא נבראה, גרונה וגרונה היה, הגרון של אדם הראשון היה בדלת בחינות של עשייה של העולם הזה, דיינו דמלכות. שם היה אדם הראשון. אז כל אדם הראשון בהתחלה הוא רק הראש והגרון בעולם הצילות. זה עולם שנה נפש בעולם הצילות. ולזה יש התפתחויות. לקבל בעל מנת להשפיע זה חוק אחד או שני חוקים? כל חוק שהוא לא חוק של הבורא בנוי משניות ולא מדבר אחד. גם האחד שקיים כבריאה, כדבר נברא, תמיד בנוי משניות. רק הבורא שהוא אחד זה חוק אחד. כל חוק שמתייחס לבריאה אם כך יהיה חוק שבנוי לפחות משני דברים. ולכן על לקבל במנת להשפיע בנוי מזה שאנחנו צריכים לקבל ומזה שהבורא הוא משפיע. אותו דבר שכל נברא בנוי מצד הבורא שבו וצד הנברא שבו. לכן הבריאה היא תמיד דבר שיש בה שניות ולא אחדות. והיא מורכבת והיא לא עצם פשוט. אותו דבר החוקים. כל חוק של הבריאה הוא חוק מורכב ולא חוק שהוא חוק פשוט. חוק פשוט יש רק אחד, על הבורא עצמו, שהבורא הוא הסיבה הראשונית. זה חוק אחד. ומה שהבורא בברא בבריאה שהיא רוצה לקבל, גם בזה כבר קיים צד הבורא. כי מה היא תרצה לקבל? וגם זה שהיא רוצה לקבל, זה מורכב מדלת בחינות. והרצון לקבל, שתי הבחינות האלה שהיא רוצה לקבל, שזה יש מאין, וזה שהבורא רוצה להשפיע, שזה יש מי יש, שני אלה ביחד מצטרפים למקבל בעל מנת להשפיע, שזה החוק הראשון של פעולת הנברא. לכן מצד פעולת הנברא זה החוק הראשון, שהוא כולל את כל שאר החוקים. כל מה שיסטה מהחוק הזה, יסטה מהאמת. גלעד שואל, באיזה אופן משתנית המציאות שלי בחיים כשאני יודע שהכל משתלשל מעולם האצילות ראשית? מה משתנה כשאני יודע את זה מול מצב של חוסר ידיעה? מה שמשתנה הוא רמת ההתרשמות שלך מהעולם הזה. כשקורה משהו בעולם הזה ואתה יודע שמה שמשנה זה עולם האצילות. או אם נדבר בנפש האדם, שאתה יודע שיש גם את עולם האצילות שלך, שזה נקרא עולם של המחשבות שלך, של הכוונות שלך, ששם אתה צריך להיות מכוון לתפיסת הבורא שבך. שהכל בא מהסיבה הראשונית. שמה היא הסיבה הראשונית? הקשר שלי עם המורה. לפי הקשר שלי עם המורה, הכל מתהווה. לא מתהווה בחוץ, אם יהיה לי כסף או לא יהיה לי כסף, או אני אשיג את הבחינה הזאת, אם אני אשלב או לא אשלב. אלא כל הקשר שלי עם הבורא, זה מה שמביא לי בסופו של דבר שמחה או חוסר שמחה. יכול להיות שאני מבחינה חיצונית נראה כפגום מאוד, אבל הקשר שלי עם הבורא הוא קשר נכון, אני אהיה שמח. לכן הכל תלוי בסיבה הראשונית שהיא הקשר שלי עם הבורא. כל ההתאבות החיצונית שאני רוצה שיהיה לי כסף ופרנסה ובריאות וכן הלאה, זה רק אמצעים לקיים את הסיבה הראשונית שלי שהיא הקשר עם הבורא. אם אני מבין זה, שהכל תלוי
בבחינה הראשונה הזאת של עולם האצילות שבי, שהכל משתלשל משם, אז לשם אני אכוון את כל המעשים שלי. ואם לא, אז עלולה להיות לי מחשבה וגם תסכול מזה שאני לא משיג את הדברים בעולם הזה. ולכן אם לא השגתי את הדברים בעולם הזה, אז גם איתם, גם עם חוסר ההשגה, אני אשתמש כדי להגיע לעוד קשר עם המורה. ולכן הם יהפכו להיות אמצעי העולם הזה ולא מטרה. והמטרה תהיה עולם הצילות, עולם הכוונה ולא עולם המעשה. עולם המעשה ישמש רק כאמצעי. שאחרת עולם המעשה עלול לשמש כמטרה ולא כאמצעי, ואז אני עלול להגיע לתסכולים פעם אחר פעם שלא השגתי את הדברים בעולם המעשה. זו למשל אחת ההשלכות. שתי שאלות כבוד הרב. שאלה אחת, האם חוקים ברוחב העולם הם נגזרת של חוקים באורך? זה אומר שיחסים בין נאצל ומאציל. האם אפשר לומר למשל שאהבת חברים וחוקים של בין החברים זה מוגדר על ידי חוקים שיחסים בין אדם לבורא? התשובה היא לא. יש הבדל בין חוקים לרוחב לחוקים לאורך. חוקים לרוחב מהווים רק בסיס כדי לקבל את החוקים לאורך. פעולה שלנו לרוחב היא כמו חסדים, ולפעמים החוקים הם מקבילים זה לזה, וזה רק וריאציה שונה של אותו חוק שהולכת ומתפלת בהרבה דברים, שזה יכול להיות הרבה מעשיים בתוך אהבת חברים, או הרבה מקומות שבהם אני פועל את הבחינה של הביטול הגאווה שלי. אז זה אותו חוק שאני פועל אותו הרבה, בהרבה מקומות. אבל זה פעולה לרוחב, שנותנת לי אפשרות לעשות פעולה לעומק. הפעולה לעומק זה נקרא חוכמה, פעולה לרוחב זה נקרא חסדים, ותמיד חוכמה צריכה להיות במסגרת החסדים, אז הפעולה לרוחב מהווה בסיס, איזושהי פלטפורמה, כדי לפעול או לגובה או לעומק. לכן אני תמיד, כשאני רוצה לבנות משהו למעלה, אז אני צריך שטח, ככל שיהיה לי שטח יותר רחב, יכול להחזיק למשהו יותר גבוה וגם משהו יותר עמוק. אבל אם אין לי את הפעולה לרוחב, אני רוצה לפעול רק לעומק, זה כמו לעלות על צוק. אני חייב לערב אותם. אני חייב לעלות באלכסונים, בפיתולים שמשלבים לי גם אורך וגם רוחב. מי שמנסה לעלות או לתפוס רק חוקים לאורך, לא יכול לעבוד. קשר שלי עם הבורא הוא רק קשר לאורך. והקשר שלי לרוחב צריך להיות דרך אהבת חברים, דרך הרבה פעולות, דרך החסדים. ומה הבחן בין פרצוף לבין עולם? מה ההבדל? למה שלושת פרצופים זה רק עולם אחד? הראשונים זה עולם אחד. הסדר שהולך הוא נקודה, ספירה, פרצוף, עולם וכלל העולמות. 10 נקודות יוצרות ספירה, כי נקודה מצד עצמה היא עוד לא מציאות שלמה. ספירה זה מלשון ספיר, דבר המאיר, רק מציאות שלמה של 10 נקודות יכולה להיות בחינת הערה. פרצוף כולל ראש וגוף, והוא מתחיל להוות איזושהי פעולה שהיא עצמאית. לא משהו שפועל רק עליו כהערה כמו ספירה, אלא מתחילה להיות פעולה עצמאית. ולכן פרצוף צריך לכלול גם ראש וגם גוף, דיינו גם מעשה וגם כוונה. 5 פרצופים, בדרך כלל, לפעמים זה יותר, לפעמים פחות, תלוי במה מדברים, אבל באופן כלי 5 פרצופים, אם רואים יותר זה רק התפרטות או התכווצות. אבל זה 5 פרצופים שהם מהווים עולם. 5 פרצופים הם כנגד דלת בחינות דור ישר, כדי שהעולם יהיה דבר שלם שמכיל את כל הפרצופים, דהיינו כל הפרטים המהווים את האחדות כדי לקיים את אותו עולם. הם נובעים מהעולם הפרצופים. וכלל העולמות מהווים את כלל הבריאה של הבורא, שהכל ביחד צריך להתאבות כדי לקיים קשר עם הבורא, שהכל מתאבה מהרצון לקבל הראשון שנוצר.